השם יעזור לו. וזה נכון. כי בוא נגיד לכם, גם דברים הכי קטנים, לפעמים אנחנו עומדים חסרי אונים. חסרי אונים, לא יודעים בכלל מה לעשות. מול דברים קטנים. מלכה, יופי, ברוך השם, איך אני שמחה לשמוע. אוי, איזה יופי, איזה יופי, שימחת אותי, השתבח שמו לעד. מגיע לך, את ראויה לזה. שרק יהיה לך בריאות, אמן. בוקר טוב, ביזיון להיגיון. אני בדיוק מספרת פה שכמו שאין לנו שליטה על הנשימה, שאנחנו יכולים לעצור את הנשימה, אבל לא לאורך זמן. הנשימה מתגברת עלינו. אז ככה זה אומר שהשם נתן לנו את הנשימה, והוא זה שיקבע מי נשום ומי לא. ואתה צודק לגמרי, דמיון לא יכול לעשות כלום, ואני אומרת לך, אנחנו בהרבה דמיון בחיים שלנו. אנחנו בדמיון שאנחנו יכולים להצליח. אנחנו בדמיונות שאנחנו כועסים על משהו. אנחנו בדמיונות, יש הרבה דמיון שצריך להיפטר ממנו. שאנחנו, אסור לנו להקנות לעצמנו כל מיני תכונות שאם אנחנו, אם השם ברא אותנו ויש לכל אחד הוראות שימוש, יש לכל אחד את התכונות שהוא נולד איתם, שהשם ברא אותו, אז ברגע שיש תכונה אחת לא טובה או מקולקלת, אנחנו צריכים לחזור ליצרן, לקדוש ברוך הוא, ולהגיד לו, הלו, ריבונו של עולם, זה מקולקל לי, ואתה בראת אותי ככה, זה, תתקן אותי, נכון? שאלתי אם אתה יכול לעצור את הנשימה לאורך זמן, בלי שאתה תצטרך לנשום, ללא אמצעי של נשימה, פשוט לעצור את הנשימה. מה, אתה תוכל יום שלם לעצור את הנשימה? לא, מתישהו תהיה לך חסר אוויר ואתה תהיה חייב לנשום. טוב, בסדר. חבל, הקהל שלי פשוט יתחיל לאבד את הסבלנות אליך, ואני לא רוצה להגיע למצב שאני חוסמת אותך, אני באמת רוצה לענות תשובות, כי אני לאט לאט בעצמי מתחילה ללמוד את כל הדבר העצום הזה. אז אני אאחל לכולנו יום טוב ומבורך, פרנסה טובה, תהיו חיוביים, תסתכלו על הדברים מהצד הטוב, תמצאו את הטוב בכל דבר, תחפשו אותו, אם אתם לא מוצאים, תחפשו, אם עדיין לא מצאתם, תתייעצו עם עוד אנשים, תשאלו איך אפשר לראות טוב בדברים לפעמים. כן, יש דבר כזה. וזהו. יופי. נורית, בוקר טוב מאמי, יום טוב לכל עם ישראל חי. כנראה שחיפשת במקומות הלא נכונים. בכל מקרה, אהרון הכהן, נכון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב בריות ומקרבן אל התורה. טוב חברים, יום טוב ומבורך לכל עם ישראל, יום רביעי היום, שיהיה לכם אחלה יום, וזהו, ותהנו ממנו. להתראות לכולם.